צמיחה רוחנית, כשהנשמה מבקשת לגדול. כולנו שומעים את המושג הזה, אבל מה הוא באמת אומר? האם צמיחה רוחנית תמיד מרגישה טוב? ולמה לפעמים דווקא כשאנחנו מתפתחים, כואב לנו? אבל רגע לפני. תמיד נחמד ונעים לדעת שאפשר לספר, לשתף, ויש מי שמקשיב לי. אז תודה. אנחנו בתוכנית כוחה של הילה. אז איך אתם בהילה שלכם? כאן נורה, מטפלת אנרגטית וקרמטית מוסמכת. אבחון הילה ומצב הצ'קרות. מתמחה בשדה אנרגיה אנושי. כמטפלת אנרגטית וקרמטית, כלי עבודה ושיטות הטיפול הם מגוונים ומעולם האנרגיה. בתוכנית יש לי מה לספר, לדבר, והדגש על כוחה של הילה. מה זה כוחה של הילה? מה זאת אומרת הילה? משמעות ההילה? האם המושג הילה קיים גם בקבלה? ואיך כל זה בא לידי ביטוי בחיי היומיום שלנו? מדברת גם על אנרגיה, קרמה, ועוד אין סוף של תובנות. אני גם מארחת מגוון רחב של אנשי מקצוע, עם נקודות מבט מרתקות ואישיות לגבי משלח ידם. מקשיבה לסיפורי השראה, ואיך כוחה של הילה משתלב להם בחיים. עוד בפודקאסט, מארחת ומשוחחת עם נוער וצעירים וילדים, כי גם להם יש מה להגיד. אני שמחה שאין יותר חטופים בעזה. כל החיים והמתים חזרו לישראל. במקביל, לפני כמה ימים היה מה קורה עם איראן. כל רגע יש איזו ידיעה חדשה, ובאמת שזה מעניין, חשוב, מרתק, ותמיד יש למישהו משהו להגיד, אני במקום אחר. אבל היום, האמת היא שזה כבר מאתמול, זה התחיל, אנחנו במלחמה עם איראן. אז יכול להיות שאנחנו נפסיק, כי יהיה בדיוק אזעקות, כל היום יש אזעקות וזה לא נעים לאף אחד. וכאן אנחנו מדברים על כוחה של הילה. אני באמת משתדלת להיות במקום אחר, למרות שאני מאוד מקורקעת, ואני כן יורדת למקלט. יש לי מזל ויש לי מקלט. לא לכולם יש מקלט. יש כאלה שיש להם ממ"ד, ויש כאלה שאין להם כלום. לי יש מקלט, ופיתחתי שרירים ברגליים. כואב, אבל פיתחתי שרירים. אז כאן אנחנו מדברים על כוחה של הילה. כולנו רוצים להעלות את האנרגיה שלנו, לשמור על איכות חיים גבוהה ולהיות מאוזנים. אבל במציאות, כמו במציאות, רוב הזמן יש שינויים. הבריאות שלי תמיד מורכבת ומפתיעה. כבר יותר מ-35 שנה חיה עם לב מולד, ועוד שינויים והפתעות שמגיעות בדרך. זה מגיע גם עם הגיל. לכן, עם חיוך, אופטימיות ותעוזה, מביאה תוכנית מפוצצת השראה והעצמה, על צמיחה רוחנית וההילה שלנו. אז מה הולך להיות פה היום? פרק 13 בכוחה של הילה. נצלול לנושא עמוק, מרגש, ולעיתים גם מאתגר, צמיחה רוחנית. פרק עם העצמה אישית, נכון לאנשים רגילים, אמהות, אבות, אנשי מקצוע צעירים, מבוגרים, מתאים גם למורים רוחניים או מיוחדים. כל זה קורה ברגע שהם
מפסיקים לברוח ומתחילים להקשיב. ואם זה מרגיש מבלבל או מפחיד, זה טבעי. צמיחה רוחנית לא תמיד מרגישה אור ואהבה, לפעמים היא פירוק לפני בנייה מחדש. הבחירה בעצמי, לימודים, טיפולים, מה בדיוק מדויק וקל עבורי? האם הבחירה שלי נכונה? ההתמודדויות בבית, כסף, הצמיחה הרוחנית שלי, מה קורה בסביבה שלי, איך היא מקבלת אותי, איך אני מקבלת אותם, את הסביבה שלי, כן? הפסד, רווח, חברים, כאב, כישלון, הצלחה, עושר. אז הצטרפו אליי. כי האמת שבחרנו בחיים. בחרנו בעצמנו. אנחנו כאן, נכון? פתיח ומתחילים. כוחה של הילה, הפודקאסט של נורה, מעלה את רמת אנרגיית החיים של האדם, באמצעות אבחון, איזון, הילה וצ'קרה, שזו בעצם האנרגיה הפנימית והחיצונית שלנו. כוחה של הילה, בהגשת נורה, מטפלת מוסמכת, אבחון הילה ומצב הצ'קרות, משלבת שיחת עומק, תטא הילינג, תקשור עם מטוטלת, ומדי פעם ככה, בשביל הפינוק, מדיטציה קצרה. מהי צמיחה רוחנית? צמיחה רוחנית זה תהליך שבו אנחנו מתקרבים לעצמנו האותנטי. זה מסע של הרחבת מודעות, חיבור פנימי, פירוק דפוסים ישנים והסכמה לפגוש אמת, גם כשהיא לא תמיד נוחה. זו לא רוחניות של אור בלבד, אלא דרך שמבקשת נוכחות, כנות והסכמה להשתנות. לרוב אני מציגה את האורחים מנקודת מבט שלי, ואחר כך מכוונת לדו שיח בו האורח משתף, משתף ומספר על עצמו ועל העשייה שלו. יש לנו שיח מרתק ודינמיקה של פינג פונג, כלומר שאלה ותשובה. זה מוצלח, קסום ומעשיר את כולנו. היום זה רק אני. משתפת אתכם על העשייה שלי, ובהמשך אני ארחיב על צמיחה רוחנית. אז קודם כל תודה למי שמקשיב לי. אותי באופן אישי זה מרגש כל פעם מחדש. אז בואו נתחיל עם מי אני. למי שלא מכיר אותי, ככה יותר או פחות, שלום ונעים מאוד. נעים להכיר, אני נורה, מטפלת אנרגטית וקרמטית מוסמכת. אבחון הילה ומצב הצ'קרות, מתמחה בשדה אנרגיה אנושי. מה אני עושה? מה זה מטפלת אנרגטית? דרך אבחון הילה ועוד מגוון טיפולים אנרגטיים, אני עוזרת לאנשים להרגיש יותר כלילים ומאוזנים. באבחון הילה מגיעים לצבע המרכזי, ודרך הצבע המרכזי אפשר לדעת על האישיות וההתנהלות שלך. ההילה שלנו מספרת סיפור, איך אנשים רואים אותנו, מה היקום נותן לנו, מה חושבים עלינו. בטיפול איתי אני מזהה את המקומות המאותגרים שגורמים לנו להרגיש תקועים ועוזרת לשחרר אותם. מתחילה עם נשימות, צלילי קערות טיבטיות שגורמות לגוף ולנפש להיות באיזון והרמוניה נפלאה. ממשיכה עם שיחת עומק, צבעים, ומדי פעם מוסיפה קלפים טיפוליים, אבני קריסטל או תקשור עם מטוטלת, אפילו משלבת שמנים ארומטיים. לפעמים איזון קטן והכל משתנה. אשמח להציג את עיקר כלי העבודה שלי. אבחון הילה ומצב הצ'קרות. מערכת הדמיה ביופידבק. שחזור גלגולים, הבנת חיי ההווה שלנו
ותיקונם באמצעות רטרו-הילינג. פודקאסט רלוונטי לאנשים שרוצים להתפתח ולגלות את עצמם לעולם. העצמה ומזור לנפש, ריפוי ותקשור עם מלאכים, זה מדיטציה בלבד. סאונד תרפי, צלילים עם קערות טיבטיות וכלי נגינה מהעולם להרמוניה ואיזון הגוף נפש. סדנאות, טקסים, מעגלים. את כל זה ועוד יש לי לתת בשביל מי שמבקש. הילה, זאת האנרגיה שלנו. הילה זו האנרגיה החיצונית, צ'קרה זו האנרגיה הפנימית. לכולנו יש הילה ואנרגיה, גם אם לא רואים, מרגישים. וזה הזמן והמקום שאני מרחיבה על נושא צמיחה רוחנית. הצמיחה רוחנית זה תהליך עדין ועמוק של חיבור לעצמך באמת, לא דרך מאמץ, אלא דרך הקשבה. זו היכולת להסכים לעצור, היכולת לפגוש רגשות בלי לברוח מהם, היכולת לזהות דפוסים חוזרים ולבחור אחרת, היכולת להרחיב את המודעות, הלב והנשמה. צמיחה רוחנית לא מבקשת שנהפוך למוארים, אלא שנהיה נוכחים, מחוברים, אותנטיים. לפעמים היא מגיעה דרך משבר, שאלה פנימית שלא נותנת מנוח, כאב שמבקש ריפוי, או רצון עמוק לחיות בשקט פנימי גדול יותר. וכשזה קורה, משהו בתוכנו נפתח. האנרגיה מתחילה לזרום, והדרך מתבהרת, צעד אחר צעד. איך יודעים שאנחנו בתהליך של צמיחה רוחנית? אז ככה, לעתים זה מתבטא בכך שדברים שפעם הסכמנו להם, כבר לא מרגישים מדויקים לנו. רגשות עולים בעוצמה גבוהה יותר. יש רצון לעצור, להקשיב, לבחור אחרת. מתעוררות שאלות על משמעות, גבולות וייעוד. אם משהו בתוכך כבר לא מוכן להמשיך כרגיל, זו לרוב נשמה שמבקשת לגדול. מי עובר צמיחה רוחנית? אנשים שעוברים צמיחה רוחנית הם לרוב אנשים שמוכנים לפגוש את עצמם באמת. מי שעבר טלטלה בחיים, כמו משבר, פרידה, אובדן, מחלה, שינוי גדול, הסדק פתח אור. מי שמרגיש שמשהו זז מבפנים, חוסר שקט, שאלות קיומיות, תחושת חיפוש בלי לדעת למה. אנשים רגישים ואמפתיים, כאלה שקולטים אנרגיה, רגשות וסביבות בעוצמה. מי שמתעורר לשאול, מי אני באמת, מעבר להגדרות תפקידים וסיפורים ישנים. מי שמוכן להרגיש, לא לברוח מכאב, אלא להקשיב לו. אנשים שהם מרגישים שהם כבר לא מתאימים למה שהיה פעם. מערכות יחסים, עבודה, הרגלים. מי שחווה סימנים פנימיים או גופניים, עייפות לא מוסברת, צורך בשקט, שינוי, שינה, רגישות לצבעים, צלילים, אנשים. מי שמרגיש קריאה פנימית, לעזור, לרפא, ליצור, ללמוד, או פשוט להיות יותר מחובר. האם זה מרגיש מבלבל או מפחיד? כן, זה יכול להיות. אם זה מרגיש מבלבל או מפחיד, אין מה למהר ולהסיק שמשהו לא בסדר. לעתים הנשמה מתפתחת דווקא דרך רגעים של חוסר ודאות, כשהישן כבר לא מתאים והחדש עוד לא התייצב.
האם צמיחה רוחנית חייבת להיות קשה? לא, לא חייבת, אבל לעתים היא כן מאתגרת. צמיחה רוחנית מערערת את המוכר, וכשמשהו מוכר מתפרק, הגוף והנפש מגיבים. זה לא סימן שמשהו לא בסדר, זה סימן שמשהו זז. מה הם כאבי צמיחה? כאבי צמיחה רוחנית הם בלבול, רגישות יתר, תחושת ריק או חוסר שקט. לפעמים גם כאבים פיזיים ללא סיבה רפואית ברורה. אלה רגעים שבהם הנשמה מתרחבת והמערכת לומדת להכיל תדר חדש. אני מוסיפה שנושא הכאב עמוק, רגיש וחשוב מאוד, במיוחד לאנשים שעוברים התעוררות וצמיחה רוחנית דרך הגוף, ולא תמיד מבינים מה קורה להם. ישנם אנשים שחווים תסמינים פיזיים ותחושתיים בזמן צמיחה רוחנית, ולא תמיד מבינים שזה חלק מהתהליך. עוד על כאבי צמיחה שהגוף יכול לבטא, אנשים מדווחים על עייפות עמוקה ללא סיבה רפואית, לחץ בחזה או בגרון, כאבי ראש, בעיקר במצח או בקודקוד, תחושת חום, קור, פתאומיות, חום או קור פתאומית כן, רגישות למגע, רעש או אור. שינויים בשינה, בתיאבון, וחשוב לומר, תמיד לבדוק רפואית, אבל כשאין נמצא, זה לא אומר שזה בראש, זה אומר שזה בתודעה ובאנרגיה. כאבי צמיחה. הגוף והתודעה כשהרוח פוגשת את החומר. אני מזמינה אתכם להקשיב לגוף. לא כמשהו שמפריע לצמיחה רוחנית, אלא כמי שמוביל אותה. הגוף כמתרגם של שינוי רוחני. הגוף הוא הכלי שדרכו התודעה מתרחבת. כשאנחנו משנים דפוסים ותדרים, הגוף צריך להתאים את עצמו. בדיוק כמו שריר שמתפתח. לפעמים יש כאב, עייפות או עומס זמני. איך מאזנים כאב צמיחה רוחניים? איזון מתחיל בשלוש עקרונות פשוטים ועמוקים. האטה. לא לרוץ לתקן, לתת מקום למה שעולה. הקשבה לגוף. שינה, מים, נשימה, מגע. הגוף הוא שותף לצמיחה, לא מכשול. עיגון לקרקע. טבע. הליכה, כתיבה, שגרה רכה, רוחניות בלי קרקוע יוצרת עומס. טיפול רגשי אנרגטי. מדיטציה קצרה ומודעת. שיח פתוח ולא שיפוטי עם אדם בטוח. איך יודעים אם לא הלכנו רחוק מדי? אם יש ניתוק קבוע מהמציאות, קושי בתפקוד יומיומי או תחושת הצפה מתמשכת, זה סימן לעצור, לנשום ולהחזיר איזון. צמיחה אמיתית מרחיבה את החיים, לא מצמצמת אותם. האם לצבעים, היות ומה שביניהם, יש קשר לצמיחה רוחנית? כן. עבור הרבה אנשים יש קשר. כאשר התודעה מתרחבת, החושים מתחדדים, הראייה האנרגטית נפתחת ברגע. המוח לומד לקלוט מידע שלא קלט קודם. זה יכול להתבטא בראיית הצבעים סביב אנשים.
הבזקי אור, צבעים בזמן מדיטציה או עצימת עיניים, תחושת צבע פנימי הקשור לרגש מסוים. חשוב להבין, לא כולם חווים את זה, ולא כולם באותו שלב או אופן. למה זה כל כך מפחיד ומבלבל? כי לא דיברו איתנו על זה. אין לזה שפה יומיומית. יש פחד ממשהו לא נורמלי, ויש ניסיון להכחיש כדי לחזור לשליטה. הרבה אנשים בוחרים להתעלם, להכחיש, לסגור, אבל סגירה בכוח יוצרת עומס רגשי ופיזי. מה עושים כשזה קורה? נשימה וקרקוע. להזכיר לגוף, אני כאן בטוח, בטוחה. נורמליזציה, זה תהליך, זה לא תקלה. שיח עם בן אדם שמבין, לא כל אחד, אלא מישהו שמחזיק מרחב ולא שופט. איזון בין רוח לחומר, שגרה, אוכל, תנועה, מים, חשוב מאוד. האם יש מסר? כן, יש מסר. צמיחה רוחנית שלא פוגשת גוף עלולה להפוך להצפה, וגוף שלא מקבל הסבר מדבר דרך כאב. האיזון נוצר כשאנחנו מסכימים להיות גם וגם, גם רוחניים וארציים וגם רגישים ויציבים. ולכם המאזינים, יש לי מסר. אם אתם חווים עכשיו בלבול, רגישות או כאב, יכול להיות שאתם לא נשברים אלא נפתחים. צמיחה רוחנית לא מבקשת שלמות, אלא הסכמה להיות בדרך. במעבר נעים ורגוע, נעבור לפינת הפינוק. כשאני לבד אז אני מפנקת את קהל המאזינים שלי במדיטציה קצרה או באפירמציות, שזה הצהרות חיוביות. וכשאני מארחת, פינת המשאלות מככבת. הפעם אני לבד, ומזמינה למדיטציה קצרה. מדיטציה מונחית לקרקוע בזמן צמיחה רוחנית. מוזמנים לשבת או לשכב בצורה נוחה. אם אפשר, הניחו כפות רגליים על הרצפה. לקחת לעצמכם כמה רגעים. לוודא שנוח לכם. לעצום עיניים. מתחילים עם נשימות. אנחנו לוקחים נשימה מהאף. ומוציאים מהפה. ושוב לוקחים נשימה מהאף. ממלאים, ממלאים את הריאות.
מחכים כמה שניות ומוציאים מהפה. ושוב, אנחנו לוקחים נשימה מהאף. לאט, לאט, לאט. למלא את הריאות. להישאר שם כמה רגעים. ולשחרר. לנשוף. פעם רביעית אחרונה. אנחנו שוב לוקחים נשימה מהאף. לאט לאט. מושכים את האנרגיה. ממלאים את הריאות. נשארים כמה רגעים. ונושפים. מהפה. מושלם. כעת. שהגוף כולו רפוי. ורגוע. תשומת הלב רק על הנשימות. נשימה מחזורית. מעגלית. שמחברת אותנו למעגל החיים, המוות והחיים. ורק לנשום. נחזור לנשימה טבעית. הפנו עכשיו את תשומת הלב אל הגוף. אל המשקל שלו. אל המגע עם הכיסא או המזרן. אין צורך לשנות דבר. רק לשים לב. דמיינו שמתחת לכפות הרגליים שלכם נפתחים שורשים רכים ויציבים. שורשים שמתחברים לאדמה. עמוק, לאט, בביטחון.
האדמה מקבלת אתכם. מחזיקה אתכם. אין צורך לרחף עכשיו. מותר להיות כאן. אם יש בגוף תחושה של אי נעימות, כמו לחץ, חום, בלבול או עייפות, אל תדחפו אותה החוצה. פשוט אמרו לה בלב. אני רואה אותך. את בטוחה. עם כל נשיפה. תנו לעומס לרדת. דרך השורשים. אל האדמה. האדמה יודעת לאבד הכל. כעת דמיינו אור רך וחמים נכנס דרך קודקוד הראש. לא חזק. לא מסנוור. אור שמותאם בדיוק לכם. האור יורד בעדינות אל הלב, אל הבטן, אל הרגליים, ונפגש עם האדמה. אור רוח ואדמה. מעלה ומטה. ביחד. אמרו לעצמכם בשקט או בקול. אני בטוח, אני בטוחה בגוף שלי. אני בתהליך נכון עבורי. מותר לי להתקדם בקצב שלי.
אני מחובר, אני מחוברת לקרקע ולאור בו זמנית. קחו עוד נשימה עמוקה. והוציאו לאט. כשאתם מרגישים מוכנים, התחילו להזיז בעדינות את האצבעות. את כפות הרגליים. ופיקחו עיניים. קחו איתכם את התחושה הזאת של יציבות, של נוכחות, של אמון. אחרי המדיטציה, יש לעצור ולשאול את עצמכם, איפה בגוף מרגיש לי שינוי לאחרונה? האם אני במלחמה עם התחושות, או במוכנות להקשיב להן? האם חוויתי ראייה של צבעים, אורות, או תחושות לא מוסברות? מה הדבר שהכי הפחיד אותי בצמיחה שלי? האם אני מאפשרת לעצמי להיות בתהליך, בלי למהר ולהגדיר אותו? מה הגוף שלי מבקש ממני עכשיו? מנוחה, הקשבה או ביטוי? השאלות שאחרי המדיטציה נועדו לעזור לאדם להקשיב לעצמו בלי שיפוט. התשובות אינן מבחן או כלי אבחון, אלא מרחב להתבוננות פנימית. מה הן נותנות? חיבור בין גוף לתודעה, עוזרות להבין איך הצמיחה הרוחנית מתבטאת בחוויה הגופנית והרגשית, הפחתת פחד ובלבול, כשאדם שם במילים את מה שהוא מרגיש, תחושת האיום פוחתת. הכרה בתהליך האישי, כל אחד חווה צמיחה בקצב ובאופן אחר, והשאלות מחזקות קבלה של הדרך האישית. זיהוי עומס או מצוקה. אם עולים תכנים של מאבק מתמשך, ניתוק או פחד חזק, זה סימן לעצור, לשקול תמיכה מקצועית או בדיקה נוספת. העצמת תחושת שליטה פנימית. במקום שהחוויה תרגיש כאוטית, האדם לומד להתבונן בה ולנהל את הדיאלוג. חשוב גם לומר, אם התשובות מעוררות מצוקה, פחד או תחושת אובדן שליטה, כדאי לפנות לשיחה עם אדם שמחזיק מרחב רגשי או מקצועי מתאים. ואני, באופן אישי, אשמח לעזרתכם. מזמינה לפרגן ולדרג אותי בספוטיפיי
ולהתחיל לשתף את כוחה של הילה, הפודקאסט של נורה. תלחצו על הפעמון, תגיבו, מבטיחה מתייחסת לכולם. אם בא לכם לצפות בווידאוים, כנסו לערוץ היוטיוב שלי, נורה מטפלת אנרגטית, לא לשכוח ללחוץ על ההרשמה כמנוי, כן, גם כאן. יחד נעלה את מספר המנויים והעוקבים לתפוצה גדולה יותר. ובעיקר תמשיכו עוד ועוד לשתף את התכנים שלי כדי לעשות טוב גם לחברים, למשפחה שלכם ולכל מי שבא לכם להעביר אותי הלאה. שתפו עכשיו, כי אחרת איך ידעו עליי. רגע לפני סיום. אז כמו שאמרתי, כולנו רוצים להעלות את האנרגיה, לשמור על איכות חיים גבוהה ולהיות מאוזנים. מה זה כוחה של הילה? הרבה כוח יש בהילה, בזרימה אנרגטית, הצבעים שמאפיינים את האישיות שלנו. מספר צבעים בהילה אומר שאנחנו בתקופה של שינוי בחיים. צבעים חזקים, אישיות חזקה. צבע אחור, פחדים, חוסר ביטחון. טווח ההילה זו האנרגיה המוקרנת אל הסביבה. מה זאת אומרת הילה? לפי המדע, היא השדה האלקטרומגנטי הסובב אותנו, את האדם, חיה ודומם. אני מתמקדת באדם. להילה יש תדר וצבע. כל הילה היא עם צבע ותדר שונה ובמגוון צבעי הקשת. איך כל זה בא לידי ביטוי בחיי היומיום? הכי פשוט, העשייה היומיומית שלנו, הסביבה, אופן ההתנהגות והתגובות שלנו, כל זה מאפיין לנו את כוחה של הילה. ואם יש קושי, מחשבות טורדניות, עייפות, התלבטות בראשת דרכים, זה הזמן והמקום להגיע לטיפול אנרגטי אצל נורה. ברוך הבא. גם בקבלה יש הילה, ושם הם קוראים לזה בצלם. ויברא אלוהים את האדם בצלמו. בצלם אלוהים ברא אותו, בראשית א' 27. הצלם, ההילה, סליחה. כלומר, דיוקנו של האדם, כפי שעוצב בעולמות עליונים, מעין תבנית בתוכה יקבע הגוף. הרמב"ם מסביר צלם היא מהותו הטבעית וצורתו הפנימית של האדם. לסיכום, בקבלה ומיסטיקה יהודית, הילה מייצגת אור, יופי, קדושה ומימד רוחני גבוה יותר. כאשר אנחנו בריאים, אז ההילה במצב שלם. כשמשהו מטריד אותנו, המצב השלם של ההילה נשבר. התחושה היא שאין חשק, אין מצב רוח, דחיינות, הרגשה של חוסר זרימה ומשהו תקוע בחיים. במצב זה עלולה להתפרץ מחלה כלשהי. כוחה של הילה, האנרגיה שלנו, זה הכי אמיתי שיש. ולסיום, אני רוצה לתת לכם בפרק הזה את הכוח של ההילה שלי. כן, גם אני עברתי תהליך של צמיחה רוחנית, עם המון חוויות של משבר, כאב שמבקש ריפוי, שאלות פנימיות שלא נותנות מנוח, וגם רצון עמוק לחיות בשקט פנימי גדול. היום אני יותר רגועה, ושוב, מקשיבה לגופי ולנשמתי, למדתי את רזי הטיפול, מיסטיקה אנרגטית וקרמטית. יודעת שהתהליך עדיין ממשיך, אני כל הזמן בצמיחה. תמיד יש לי מה ללמוד וממי ללמוד. מקטן ועד גדול. אני רואה ולומדת, זה רק מעשיר לי את הגוף ואת הנפש. תזכרו, לימודים זה ממתק למוח. לפעמים הצמיחה הרוחנית לא מגיעה בדמות אור גדול ומסנוור, לפעמים היא דווקא מגיעה ברגעים שבהם אנחנו עייפים, מבולבלים או מפוחדים. תזכרו, אתם לא צריכים להבין הכל עכשיו. אין צורך להיות מואר כדי להיות בדרך. מותר להיות רק אדם בתהליך של התעוררות. אם הגוף כואב, או הלב רגיש יותר, אם העולם נראה פתאום עמוק, צבעוני או שונה,
אולי זה לא סימן שמשהו בכם נשבר, אולי זה סימן שמשהו בכם נפתח. צמיחה רוחנית היא לא בריחה מהחיים, היא הסכמה לפגוש אותם, עם לב רחב וחשוף, נשימה איטית ואמונה שקטה, שגם בחושך וגם באור אתם לא לבד. תמשיכו ללכת בדרך שלכם, לא מהר מדי, לא רחוק מדי, רק צעד אחר צעד נוסף, בדיוק בקצב שהנשמה והגוף שלכם מוכנים להכיל. בסוף כל יום באמת רוצה ואפילו מצליחה להודות לאלוהים, ליקום, על כל הדברים שעברו עליי במשך היום. משתדלת לקחת הכל בפרופורציה. בעוד היה לבן הזוג, למשפחה, חברים ואהובים שלי שזכיתי באהבתכם. ואתם מאזינים יקרים, תודה שהייתם כאן איתי בפרק הזה. שמרו על עצמכם ועל האור שבכם. תודה למקס ופז מסופרקאסט, על ליווי והפקה. תודה לאלוהים שלי ששומר עליי ומקשיב לתפילותיי. תודו גם אתם לאלוהים שלכם, ולא משנה מאיזה דת, יקום, או כוח אינסופי כלשהו. העיקר תגידו תודה. כוחה של הילה. הפודקאסט של נורה מעלה את רמת אנרגיית החיים של האדם באמצעות אבחון, איזון, הילה וצ'קרה, שזו בעצם האנרגיה הפנימית והחיצונית שלנו. כוחה של הילה, בהגשת נורה, מטפלת מוסמכת, אבחון הילה ומצב הצ'קרות, משלבת שיחת עומק, תטא הילינג, תקשור עם מטוטלת, ומדי פעם ככה בשביל הפינוק, מדיטציה קצרה. נתראה בפרק הבא.